انا يلا كل بسلا انا تستغرب اني كخه سبسلا بس كل الشوترين هاله وكل البلגן هذا شيء زيرات رصخ زي مذكير لي ويا הורים הכריחו אותי להישאר בבית, לא לזוז. אבל לא יכולתי. היה כל כך מזמן. הייתי אז רק בת 12. יודעת שאין בזה נחמה, אבל לפחות פענחו את הרצח. מי שאחראי לזה עכשיו משלם, מיכה זה יושב בכלא. ושתדעי שאנחנו תמיד, תמיד אנחנו איתך. אני יודע. דניאל, אני גם רציתי להגיד ש... תודה.